חברתית א-פוליטית, עמותה חדשה, הוקמה בזמן האחרון ושמה כמוך. התנועה הציבה לה למטרה לתת מענה וסיוע בהתנדבות לכל אוכלוסיות המצוקה בחברה הישראלית. פרטים נוספים בכתבתו של כתב כל ישראל בשפה הערבית, שמעון ארן. להווה ידוע שמדינת ישראל חייבת מפנה חברתי מהותי שיבוא מתוך העם ולמען אוכלוסיות המצוקה במדינה. תנועת כמוך היא תנועה חברתית לא פוליטית ובלי מטרות רווח וכן בלי אפשרות לקבלת תרומות וכספים. את התנועה הקים דוד אברמוב על יסודותיה של עמותת כמוך שפעלה בין השנים 2003 ו-2015 ולה אותן מטרות כמו שמספר מר אברמוב. החלטתי לעבור לפלטפורמה שנקראת תנועה, מאחר ובתנועה אני יכול לסחוף את הקהל הישראלי למהלך שהוא לא פוליטי, אבל הוא מהלך שיעשה מפנה חברתי במדינת ישראל. אם תיכנסו לדף הניווט של תנועת כמוך בפייסבוק, תראו פורומים. יש פורום למשפחות ששכולות, יש פורום לבעלי צרכים מיוחדים, יש פורום לנפגעי טרור, ויש פורום לנכים. בכל נושא שקיים היום בכל העמותות במדינת ישראל, לקחתי את הנושאים שבהם צריכים מתנדבים והקמתי פורומים, ודרך הפורומים האלה אנחנו גם יכולים לסייע לעמותות אחרות במדינת ישראל. המייחד את תנועת כמוך משאר הקבוצות הפועלות בתחום החברתי הוא שתנועה זו מאגדת בתוכה את כל תחומי הרווחה הקיימים ושולחת את מתנדביה לסייע לכל ארגון או אדם הזקוק לסיוע. הכל בהתאם לצרכים של האנשים הללו. אף פעם לא כסף, רק הצרכים. יש לנו יועצים משפטיים, יש לנו אנשים שהולכים ומסיעים נכים מנקודה א' לנקודה ב', יש לנו אנשים שהולכים להיות כל שבוע במפגש עם ניצולי שואה שהם עריריים, והם יושבים איתם וקונים להם את הקניות במכולת, ודופקים על הקיר את המסמר בשביל לתלות תמונה. בכל תחום, אין תחום במדינה שלא ניתן לסייע בו. ההכרזה הרשמית על הקמת התנועה תהיה בקרוב בשידור ישיר באינטרנט. וואו.